שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם. אל ירח לבבכם, אל תראו, ואל תחפזו, ואל תארצו מפניהם. זו הקריאה של הכהן לעם ישראל, קריאה מהדהדת עד לימינו. שוהם בן ארוש, גיבור ישראל, בן היישוב שלנו, שמע את הקריאה הזו ויצא לקרב, ללא פחד, ללא מורא, יחד עם חבריו, עם עם ישראל שנמצא מאחוריו וסומך עליו שיגן עליו. שוהם נפל בקרב גיבורים ואנו זוכים ללוות אותו למנוחת עולמים. הספד מפי רב היישוב, הרב אהרון איזנטל. מחר נקרא בתורה, בתורת השם, על הציווי המכונן של האומה שלנו שהופיע בדבר השם לאברהם אבינו, לך לך אל הארץ אשר הרקע. לשם מה? מדוע נשלח אברהם אל הארץ הזו בדווקא? התשובה מופיעה בהמשך דבר השם לאברהם, ויהיה ברכה ביתר פירוט, ונברחו בך כל משפחות האדמה. שם, דווקא בארץ הזו, בארץ ישראל. זה יהודינו, וזה תפקידנו הנצחי. לפני 20 שנה ירדה נשמה לעולם, מזרעו של אברהם, אבן חן, שבאה להביא ברכה לעולם. שם נתנו לתינוק אבי ואמו, שוהם משה. שוהם, שם שנתנה לו אמו. משה, שם שנתן לו אביו. היינו אח. אותם אותיות. בנשמה הזו עירה בעולם במאור פנים כל העת כקרינת פניו של משה. שמחה בכל הזמן. שוהם היה אבן חן שכולם ממשמשים בה ורוצים בה. כי הוא היה חבר נאמן מאוד לחבריו, נער שכולם אהבו. ויש עוד צד בחייו אישיותו של אברהם אבינו, שמשיק לחייו של שוהם, לא סותר אלא משלים. אברהם הוא הלוחם היהודי הראשון, העברי הראשון, ושמופיע בפרשה שנקרא מחר. הוא שמע כי נשבע אחיו לוט, ומיד הוא יוצא למלחמה כדי להציל את אחיו מיד אויב. כי בליבו כבר פועם החוק שישמע אחר כך ללכת לפני השם, שפירושו לעשות צדקה ומשפט. אומרים חכמינו, הוא אמר לחניכיו, אצא ואפול על קידוש שמו של המקום, כי זו מלחמה על הופעת הצדק והטוב בעולם. שוהם היה לוחם מיומן מאוד, כך ידעו חברה מסיירת הנחל. הוא יצא להילחם כנגד צר ואויב, התגלמות הרוע והסתניות בעולם, ובמלחמה על הופעת הברכה בעולם, ומיגור כוחות הרשע והמוות, נפל על קידוש שמו של מקום. שתי אבני שוהם היו מונחות על כתפות האפוד שנשא אהרון הכהן הגדול, ועליהם היו חקוקים שמות כל השבטים. כלל ישראל היה מונח על כתפי אהרון. אבני השוהם של דורנו מופיעים על כתפי אפוד הלוחמים. בדורנו המלחמה היא הופעת הדבקות של עם ישראל בנשמת כנסת ישראל, והיא שמאחדת בדבקות נפשית עזה של אחוות לוחמים, מתוך התמודדות עם סכנה משותפת את הלוחמים כולם, למרות השוני בעולמות הרוחניים שלהם. כולם מתכללים בצבא ישראל. רבים הציל שוהם בחייו בקרב הגבורה שניהל עם חבריו. ונשמתו שוכלת עתה עם כל הקדושים שמסרו נפשם בהיכלו של רבי עקיבא, ואין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. וגם במותו קיים והציל שוהם נפשות רבות, ושהחליטו הוריו האצילים אילן ומרטין לתרום איברים מגופו
להציל ולהחיות נפשות מישראל, שכל אחת מהן הרי היא עולם מלא. מן השמיים ינוחמו ההורים היקרים, האחים והאחות הדואבים כל כך, וכל בני המשפחה, בני הקהילה שלנו, כל החברים, כל מי שיתאסף לכאן. ונשמתך שום תהיה צרורה בצורך חיים את השם, במקום האחדות של החיים הפרטיים שלך עם החיים הכלליים של האומה שלנו, נשמת כנסת ישראל. דברי הספד מפי נציג צבא הגנה לישראל, רב סרן אורי חזות. משפחת בן ארוש היקרה, אנו עומדים כאן היום כואבים את האובדן הנורא. לאחר שלחם בכרם שלום, נפגע ונלחם החייו, לצערנו לאחר שלושה שבועות, שום יקירנו, איבדנו כולנו, ואיבדה מדינת ישראל את אחד מטובי בניה, יקיריכם, שום זיכרונו לברכה, שנלחם ונפצע בעת שנלחם על הגנת המולדת ותושבי הדרום. שום התגייס בדצמבר 21 לסיירת הנחל. עבר את המסלול אינטנסיבי ומאתגר על מנת להיות לוחם מקצועי ומיומן ולבצע שירות צבאי משמעותי מתוך תחושת שליחות ומחויבות למדינה. היית לוחם מוביל, הנהגת בשקט והשרית ביטחון בקרב סובביך יחד עם האתגרים הרבים שבתפקיד הלוחם. לאורך שירותך הצבאי השתתפת באירועים צבאיים תוך חתירה למגע. שום, מפקדיך מספרים כי כל מי שפגש אותך מיד הבין שאתה אדם צנוע עם לב ענק. האהבה שלך לצוות ולחבריך הייתה גדולה, והעיניים הכחולות והחיוך הענק שלך לא ישכח. העשייה שלך בענווה ובצניעות הייתה מוערכת בקרב סובביך. חבריך משתפים שהיית הקמע של הצוות. ידעת לזהות למי קשה, מי צריך את החיוך ומי זקוק לך, גם כאשר אף אחד לא היה שם לב. היית הראשון למצוא פתרון לכל בעיה, וידעת להגיד את המילה הנכונה בזמן המתאים. תמיד פעלת וידעת לבצע משימות במקצועיות ובמצוינות. הלכנו אחריך בתחושת ביטחון וגאווה. שום, גם ברגעי התופת נלחמת בגבורה. ידעת שהצוות ואזרחי העוטף היו זקוקים לך, ולא היה ספק שתגיע ותקפוץ מיד, ללא מחשבות והסחות דעת. עם הרוגע והשלווה שלך היית מוכן לתת פתרון, להילחם ולהגן על המדינה ותושביה. ברגעים קשים אלו נבצר מחבריך שכל כך אוהבים אותך ומפקדיך להיפרד ממך כפי שהיו רוצים. חטיבת הנחל כולה ממשיכה בלחימה ובמשימת ההגנה על מדינת ישראל ותושביה מדרום והצפון. דמותך ייחודית, האדם והלוחם שהיית, תשמש להם לסמל ומצפן לדרך. משפחת בן ארוש היקרה, יהיו גאים בשום. בשעה קשה זו אני מבקש בשמי, בשם חיילי ומפקדי חטיבת הנחל, להשתתף באבלכם הכבד. נעמוד לצדכם ונעשה כל מה שניתן על מנת להקל ולו במעט. לאט תהיו חלק מחטיבת הנחל. שום, אנו נעשה כל שביכולתנו על מנת להשיב את השקט והביטחון למדינת ישראל. אני, יחד עם מפקדי חטיבת הנחל וחייליה, מצדיעים לך בדרכך האחרונה. יהי זכרך ברוך. הספד מפי האב, אילן בן ארוש. ואיננו כי לקח אותו אלוהים. כששוהם נולד, תינוק יפהפה, עם חיוך שמאיר את כל החדר, מאיר את הלב. אני הולך לאמא היקרה ואומר לה, זה אור של גאולה. זה אור לא רגיל, זה אור של גאולה.
הוא נולד בפרשה שמשה רבנו נולד. ותראה אותו כי טוב. אני אומר לאמא היקרה, אנחנו צריכים לבשר גאולה לעם ישראל. זה אור של... ובעזרת המציאות של שואה מטעמה, הוא הצליח לחבר את כל המשפחה. הוא הצליח לחבר את כל המשפחה הרחבה. במובן מסוים, הוא גם חיבר את כל הקהילה. וסביב המיטה התחבר כל עם ישראל. התחבר עם ישראל בתפילה. התחבר עם ישראל באהבה, בעשיית חסד. זכה שוהם, שאור התלווה שבה היה בעצם חיבורים. לאחרת את כל עם ישראל לנקודה אחת. לנקודה אחת של נקודת הלב הפנימית, השורש, שבעצם אין מחיצות ואין כלום. יש עם קדוש שמתחבר יחד. בתפילה שאין יום בבית חולים, שלא הייתה שירה. הרכבים שולים מעם ישראל, מכל עם ישראל. אין יום שלא שרו סביב המיטה. אין יום שלא קראו תהילים. ילדים קטנים, נשים, פשוט כל עם ישראל יחד. מתגלית אהבה כל כך גדולה, שמצליח לחבר את עם ישראל לנקודה, שמופיעה קדושה. לא פעם בחדר, אנשים סביב המיטה, מרגישים השראת שכינה. שואה משה בעצם. אותו שואה, שהוא בכוח, ובפועל מגיע לדרגתו של משה, שמצליח מאיר את הלב של כולנו. אלה שראו אותו, את החיוך שלו, את האור שלו, אי אפשר שלא נגע בנו בלב פנימה, וחיבר אותנו יחד. במקום הזה התגלתה תפילה גדולה. וקדושה, ושמה, בלי מחיצות, לכלום, עם ישראל, והקדוש ברוך הוא, חיכה לאחדות גדולה, שוב איזה אור הבאתה של גאולה. מה יותר? בשבת. מה יותר? בשמיני עצרת. מה יותר? אותו מסוק שנוסע לסורוקה, וברגע אחרון מסתובב ואומר, לא, זה ירושלים. בירושלים. הקורבן הקרבת על המזבח של עם ישראל, של ארץ ישראל, וקורבן בדרך כלל תמיד. בדרך כלל הוא תמיד תמיד. אנחנו לא ידענו בקש סליחה ממך שם. אם לא כיבדתי אותך מספיק, אם חטאתי לפניך, אבל תמיד אהבנו אותך, באמת ובתמים. לך בכוחך הזה והושיע את עם ישראל. תן כוח למשפחה,
כל אחד לאמא ולאחים ולרוני. יהי זכרך ברוך. הספד מפי האחות, רוני מנרוש. הילד הכי יפה בגן. אני לא יודעת איך לתרגם את כמות הרגשות החיוביים של החיים שלנו עד השבת שבה ירוע לך. על אחי, המלאך, לך בכלל להעיז לתרגם את עוצמת הכאב והאובדן של החיים הלא מציאותיים מהשבת שבה ראיתי אותך, שון, אחי המלאך, שוכב ללא הכרה. ועד עכשיו, שאני מול הארון שלך. אבל בשבילך אני אנסה. כשאיש של חושך רוצח איש של אור, העולם מאבד מהצבע והחיים שבו. כמה אור הבאת לעולם. כמות האנשים פה. כמות האנשים שנמצאים פה, ורק פיזרת מעט מאבקת הכוכבים שלך עליהם, מוכיחים כמה היית ילד של אור. ילד טוב, שאוהב, שצוחק עם חיוך שאפילו השמש תסנוור ממנו. עם שמחת חיים, אהבה למולדת, אח מסור ודואג. חבר לכל החיים, בטוב וברע, פועל מהלב. שיש רק שנתיים בינינו, זה גורם לנו לגדול כמו תאומים, יותר כמו מאשר אחים. למערכת היחסים שלנו, היינו שזורים עם חוט זהב שקישר בינינו ובין הלבבות שלנו. לעבור ביחד את הפעם הראשונה שהלב שלנו נשבר. להתעורר באמצע הלילה ולתת לך להיכנס איתי מתחת לשמיכה, כי היה לך חלום רע. נחזור מיבשות רחוקות, ישר לידיים שלך, ולהתפרק בבכי, כי התגעגענו. לחגוג ולרקוד, כל האחים יחד, את החיים. כי עד שסוף סוף הצלחת להגיע, ופתאום האור מגיע לרחבה, כמו פרוז'קטור בלב מדבר, כשאתה מגיע ומתחיל לרקוד. שום שלי. אני לא אתאר את כמות הכאב התאומי שאני מרגישה כרגע, שהגוף שלך לא פה. לא נתפס איך לוקחים את הטובים ביותר. בלב שלי יש מכתש עמוק בצורה שלך. נמשיך לפזר אהבה בכמות גבוהה ונגרש את החושך, מעל פני התאום. תמשיך לשמור עלינו גם מלמעלה. תן לנו את הכוחות כמשפחה ולהורים שלנו. להמשיך לבחור בחיים. גם אם כרגע אין להם טעם אורח בלעדיך. דברי הספד מפי יזהר שי, שר מדע לשעבר. אני אבא של ירון אורי, לוחם בצוות הפלחן, באותו צוות של שואן, שהשתתף באותו קרב גיבורים ונפל בקרב בשבעה באוקטובר בהגנה על כרם שלום. אני ברשותכם רוצה קודם כל להצדיע ללוחמים הגיבורים שהיו בקרב הזה ונמצאים פה איתנו, מצאו את הכוח להגיע. פצועים, גיבורים שהיו בקרב אימתנים והצילו. שואם שלכם, שואם, הציל מאות אזרחים, הציל את הבנות התצפיתניות. הוא היה גיבור והצוות של החברים שלו איתו,
אחד הפצועים שנמצא איתנו כאן היה במסוק של 669, שכמו שאמרת אבא, בדרכו לסורוקה, הם פנו צפונה ועלו לירושלים עיר הקודש, וגם לנו יש הנחמה. ירון שלנו היה באותו מסוק עם שוהם, והם ביחד נחתו בירושלים והגיעו לבית החולים. קיבלנו שלשום את הטלפון של ירון, הוא היה, הוא נתפס על ידי השבק מכל מיני סיבות, השבק עובר על הטלפונים של החיילים הגיבורים של החמו, ורק אחרי זה מעביר אותו למשפחות, ובחרדת קודש קיבלנו את הטלפון, וטענו אותו ופתחנו אותו, ותמונת הפתיחה, החבר קוראים לזה טפט, תמונת הפתיחה בטלפון של ירון שלנו היא של שוהם. התמונה של שוהם בחתונה של אחד מחברי הצוות, שוהם נישא על כתפיו של חבר צוות, והוא בחולצת חק כזאת יפה, והוא כולו זורח ופורח ופשוט שמחה שאין לתאר. ואנחנו מאוד גאים בכך שירון שלנו, שנתן את חייו על קידוש השם ועל ההגנה על המולדת ומת מות גיבורים, נתן לנו את הקיפשור הזה לשוהם שלכם, שמופיע בתמונה הזאת בטלפון, שאנחנו גם לעולם לא נחליף אותה. זו התמונה בטלפון, וככה היא נפתחת, וככה הוא נזכר. ואני רק רוצה להגיד לכם משהו שאולי מנחם אותנו. דיברתם בצדק, שוהם היה קמיע של הצוות. ברמות שהחבר'ה ממש האמינו שכששוהם מגיע לסביבה, קורים דברים טובים. שוהם נכנס, המסע הופך מ-20 קילומטר אלונקות ל-10 קילומטר הליכה. שוהם מגיע, יכול להיות שיוצאים שבת, שוהם נמצא שם. עד כדי כך שהחבר'ה התחילו להשתמש בו ביטויים, ואני לא רוצה חלילה שזה ישמע אחרת, אבל זו פתיחה של חיילים קשוחים בצבא, הם אמרו, התחילו להגיד משהו כמו, בעזרת השוהם. ברוך השוהם, זאת הייתה אמירה בצוות, והוא היה קמיע, ואני רוצה להגיד שהתפילה של לילה, אשתי ושלי, הורים של ירון, שנפל ביחד עם שוהם וחברים אחרים על קידוש השם ועל הגנה על המולדת, התפילה שלנו, ששם למעלה, שוהם ממשיך להיות הקמיע של הצוות, יש שם לוחמים גיבורים שכרגע מתכוננים ועושים את כל מה שצריך כדי ללחום עבור המולדת. יש פה הורים של חיילים גיבורים כאלה שעדיין נמצאים שם. שוהם שם למעלה, הוא הקמיע של כולם, הוא ישמור עליהם, הוא יגן עליהם, הוא מתפלל בעבורם. מי שברך את אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את גיבורי לוחמי צוות הפלחן וכל סיירת הנחל, וכל לוחמי צבא הגנה לישראל, שישובו בשלום הביתה במהרה. אמן. הספד מחבריו של שוהם מהפלגה, יוסף שקד ואיתי עמר. שוהם, חבר ילדות, חבר הפלגה, חבר לחיים. מוזר שאנחנו נפרדים ככה, אני רוצה לבקש ממך סליחה. סליחה זה שאני לא מצליח להביע רגש, לא מצליח לבכות. אתמול בערב שתיתי כי רציתי לבכות. רציתי להרגיש, אבל זה לא כל כך צלח. אמרו לי שזה לגיטימי לא להרגיש, אבל אני רוצה בכל זאת, סליחה שאני לא מצליח. אני רוצה להגיד כמה מילים למרות שאני לא מעכל. אני שמח שהייתי איתך ברגעים האחרונים שלך, חי ואני בנשם. וגם שם במפתיע, חייכת את החיוך שלך. מכל הזוועות שראיתי באותו יום, דווקא את הפרצוף הפצוע שלך,
הנפש שלי מחכה מהזיכרון. אפילו חלמתי עליך לפני יומיים, ואני זוכר שאנחנו הולכים ביישוב, ואני מנסה לשאול אותך, אתה זוכר משהו מהאירוע? אתה מסתובב אליי ורק מחייך. זה רק מראה שככה אתה אמור להיזכר בעולם, החיוך שלך. אז אחי היקר, אני רוצה להגיד לך תודה על זה שבאת לתת לי קנה שמחבל ירבי. ולבקש משהו קטן, שתשמור עלינו מלמעלה, על הצוות שלך, על הפלגה שלנו שאתה כל כך אוהב, כמובן על עם ישראל. אוהב אותך אחי היקר, החיוך שלך ילך איתי לעד. אני אקריא הספד שכתב אפי גליצקי מהצוות של שואב. אני לא יודע איך לדבר עליך בלשון עבר ולסכם קשר שאין לו סוף. שואב, הכי אהבו, האוזן הכי קשבת שלי, הכי נאמנה והכי אמינה, הכי יפה, הכי מצחיק, הכי חכם, הכי צנוע, הכי טהור, הכי אהוב, הכי מלאך. היית החבר הכי טוב שלי, האושר שלי בין השחורות, הרוגע, החיוך שלי, השקט שלי. סחבת אותי כמו שלא נסחפתי בחיים, לעומקים שפשוט קשה לתאר במילים. שנינו פשוט לא צריכים מילים כדי להתבטא אחד מול השני. למדתי ממך המון, גם על עצמי. היית דוגמה ומופת לבני אדם. ותמיד תישאר. היית טוב מדי לעולם המכוער הזה. אני מודה להשם שנתן לי את הזכות להיות חברך הטוב, הכתף הכי חזקה שלך. עמדת לצידי תמיד, נלחמת כמו אריה. תמיד תהיה הגיבור שלי, הרצתי אותך בכל ליבי, כל יום מחדש. אנשים אמרו לנו שלא צריכו להפריד בינינו, שמזה הכי פחדתי. חלמנו חלומות גדולים, כל מה שהובטח, כבר לא עומד בזמן הזה. מונח על קרקעית הים. אני מקווה שאתה מחייך עכשיו את החיוך היפה שלך, חיוך שלא ישכח לעולם. אני אוהב אותך שואב. הספד מפי חבר מהצוות של שוהם, אייל מיוחס. שוהם שלנו, אח שלנו אהוב. מהיום הראשון בטירונות אמרו לנו להסתכל טוב טוב לצדדים ולהבין שהחבורת גברים שעומדת אחד ליד השני הם מעכשיו אחים. הם ילוו אחד את השני מעכשיו ולכל החיים. יהיו חלק אחד מהשני, בכל מקום, באש ובמים. ולכן ברשותך אני מסרב לדבר עליך בלשון עבר. סיפור של צוות 200 התחיל כמעט לפני שנתיים. לא לקח הרבה זמן, ואם לומר את האמת, כבר מהרגע הראשון התאהבנו בך. הצוות התאהב בך, המפקדים, האנשים, כל האנשים שפגשנו לאורך הדרך, המש"קיות, חופשות, מדריכות, או כל אחד שלא משנה כמה להתאמץ, הם תמיד ירצו אותך. אתה תמיד מחייך. מהרגע הראשון חייכת וגרמת לכולם לחייך אחריך. הדבקת את כולנו בשמחת החיים שכל כך אפיינה אותך, באווירה הטובה, באופטימיות ובאמונה שלך. החיוך של שוהם כאן אנחנו קוראים לזה, כמו פלסטר לכל מכה שהצוות חטף, לא משנה באיזה שלב לאורך הדרך. החיוך של שוהם זה לחייך בטירונות חורף בברך קריות, כשמבקשים מאיתנו להפשיר שלוליות שקפו. החיוך של שוהם זה לחייך גם כשכמעט התעלפת במסע 10+2. החיוך של שוהם זה לחייך במצב 2 בבריכות גיבוש. החיוך של שוהם זה לחייך גם בריבים ובקאדרים. החיוך של שוהם זה לחייך כשזוכלים ל-300 בטירונות יחידה, כשהראש בחול. שזוכלים במעלה ההר, שרק בא לך לקלל ולצוק. במסעות ארוכים, מתחת לאלונקה, במשברים, בכאב, בקור של המסכמים, בכל רגע שבו הצוות היה צריך אותו, החיוך הזה היה. אז תודה שחייכת שום שלנו. לימדת אותנו לחייך גם כשכבר לא ידענו איך. החיוך הזה ימשיך ללוות אותנו בכל דבר שנעשה בצבא ובחיים. בנימה אישית, לפני כמה חודשים יצאתי לקורס קצינים. אולי אחת ההחלטות הכי קשות שקיבלתי.
המון מחשבות של איך אני יכול לעזוב את הצוות, מה פתאום שאני אתנתק ואיזה קצין אני רוצה להיות בכלל. באחת ההתלבטויות התקשרתי אליך ואמרת לי שגם אם אני אצא לקורס על הירח, אני תמיד אהיה חלק מהצוות, תמיד יהיה לי בית חם לחזור אליו ושאתה סומך עליי. ידעת להגיד לי בדיוק את מה שהייתי צריך לשמוע. היום אני יודע. אני יודע שרצה לבנות צוות שנלחם עם סכין בין השיניים כמוך. צוות מקצועי שמבצע כל משימה על הצד הטוב ביותר כפי שנהגת לעשות. צוות שמוכן להקריב המון בשביל האנשים שהוא אוהב. צוות שמאמין בטוב. צוות שיודע להרים אחד את השני בתקופות הכי קשות כמו שאתה הרמת אותנו. ובעיקר צוות שיואב אחד את השני. אהבת אמת. כמו שאנחנו אוהבים אותך ונמשיך לאהוב לכל החיים. כששמענו את הבשורה הרעה הזאת, היינו בהלם. איך אתה, שום, איך אתה? שתמיד המזל איתך, שהיית הקמעת של הצוות, איך פתאום הוא לא איתך? הצוות עשה מעגל, חיבקנו אחד את השני, עטופים גם בחיבוק הרחב שלך, והבטחנו כולנו להמשיך לחייך את החיוך שלך, להמשיך להיות משפחה, ולא לשכוח לעולם. תודה שזכינו באחד כמוך בצוות. אתה גיבור אמיתי. הגנת בגופך על עשרות משפחות וחפים מפשע, נלחמת כמו אריה אמיתי, עד השנייה האחרונה, ומכאן אנחנו מבטיחים לך שלנצח להמשיך להילחם בשבילך, עבורך, וללכת בדרך הכל כך טובה שבה הלכת. שמור עליך, שמור עלינו ביחד עם ירון, אחינו האהוב והגיבור. זכרו ותרגישו כי אתם הגיבורים שלנו ותהיו נצורים בליבנו לעד. שוהם שלנו, אנחנו אוהבים אותך, משפחת 200 מאז ולתמיד. הספד מפי האח, אורי בן הראש. כתבתי איזה ארבע הספדים נראה לי. אני לא מצליח לדבר אף אחד מהם. אני לא באמת מצליח להקל. מה שקורה פה, אני לא מצליח להקל שאתה לא פה. זה שון, זה בן אדם שכולם סוגרים שבת והוא יוצא רגילה. בן אדם מתהפך עם הרכב, מפנים אותו עם מסוק, הדבר הראשון שהוא אומר זה איפה הסיגריות שלי. הולך לקורס ברמנים וחוזר בלי לדעת לעשות קוקטייל אחד. האמנתי לידך בבית חולים והאמנתי, הייתי בטוח, חלמתי את זה כמה וכמה פעמים שתקום, תתעורר. אני לא באמת קולט שאני לא אשמע אותך יותר, שאני לא אראה אותך יותר, אני לא אשמע את הצחוק שלך, שאני לא רואה את החיוך הענק שלך, שאני לא נשב יותר, שלא תהיה לידי שקשה לי. עמדתי לך בבית חולים, הסתכלתי עליך. אז נזכרתי באיזה פעם אחת שישבת אצלי בדירה. סיפרת לי על התכנונים שלך, על שחרור. היה לך מלא חלומות, מלא רצונות, רצית לעשות מלא דברים. אני מסתכל עליך בבית חולים, עם העיניים העצומות, הפנים שלך נפוחות, הידיים שלך רפויות. כבר אומרים לנו שאין יותר, וזהו. אני חושב כמה לא הספקת, כמה רצית, כמה חלומות וכמה לא הספקת. רק בן 20. יש לך חיים שלמים. לא הכרת את אשתך, לא את הילדים שלך לא הכרת. לא היינו דודים עדיין. אבל אם אני באמת נזכר בך, אני מבין כמה באמת הספקת. הספקת לאהוב, הספקת לכאוב,
הספקת לחוות, הספקת לטייל, הספקת להכיר אנשים בכל הסוגים. אני מסתכל פה ואני רואה איך הספקת לגעת בכל אחד ואחד פה בלב. איך החיוך שלך והאנרגיה שלך והאור שלך יצאו ממך בלי שליטה בכלל. מספיק שאתה רק מחייך, ואני חושב שכל אחד פה הסכים איתי. כל הדאגות נעלמות. הספקת ב-20 שנים לחוות ולחיות, כמו שאנחנו לא נספיק בחיים שלמים. ניצלת כל רגע, כל דקה, לא משנה אם זה רגע רע או רגע טוב, או רגע עצוב או רגע משמח. ניצלת אותו וחייכת אליו, תמיד בחיובי, תמיד אופטימי. הספקת להיות אח בשביל כל אחד מאיתנו. אני רוצה דווקא לסיים את ההספד הזה בחיוך. אני מאמין שככה היית רוצה, שאני אספיד אותך. שאני אחייך, אני אגיד שאני אוהב אותך. אני מתגעגע אליך. ואני אזכור כל רגע בחיים שלנו ביחד. ואני אמשיך ללמוד ממך כל רגע. מהאור שלך, מהחיוך שלך. יהי זכרך ברוך. קדיש מפי אבא. הקביה בן מעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת ולאן אתה הולך למקום עפר רימה ותולען? ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. גדול העצה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. יתקדר, יתקדר, שמי רבה. ועל מה דיברה, כי הוא תה, והמליך מחותה בעצמה פורקנה, יקרב בשיחה. יחי חול, יום בחול, חיי דחול בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אם הוא אמר. אדם ברח לעולם, אדם היה יתברח. אדם ברח לעולם, אדם יתברח, משתבח, מפה, מתרומם, מתנסה, מתאדר, מתעלה, מתעלש, מהנקודשה בריחו. לילה מכל מרחתה, שירתה, שמירתה, ונחמתה, אדם ירם בעלמה, אם הוא אמר. ישרם הרבה מן שמיה חיים וסבא וישוע מנחמה ורפואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ביבו אמן. לאורך המסע שאנחנו נצא לבית העלמין עומדים אנשי הקהילה
עם דגלי ישראל לכבודו של שוהם. מי יודע כל כאב, מי רופא לי שבורי לב, יוצא אור החושך, עושה שלום ומלחמה. מי יושב על כיסא דין, מתכסה ברחמים, מוכן וסולח, מביט ויודע, ומי ירפא לי. Yeah.